בתקופה האחרונה השקעתי את רוב הזמן הפנוי שלי בעבודה על סדרת סרטונים שהחלטתי שהגיע הזמן שאני אעשה. אם אתם עוקבים אחרי רק ביוטיוב אולי לא ידעתם, אבל הנושא של אסטרונומיה וחלל תמיד ריתק אותי עוד מגיל צעיר. עד כה הספקתי לעבוד כמדריכה במצפה הכוכבים בגבעתיים, ומאז שעזבתי אני עדיין משתדלת להתעסק בתחום הזה גם בשעות הפנאי שלי. מדי פעם אני מורידה את הטלסקופ שלי לפארק מתחת לבית שלי, ופשוט נותנת לאנשים להציץ דרכו. זה פשוט כיף גדול לראות את התגובות של האנשים שמסתכלים בפעם הראשונה בטלסקופ, על הירח, על כוכבי לכת, לפעמים אני מכוונת על איזה כוכב כפול, אבל לפעמים השאלות שמגיעות אחר כך קצת מבאסות אותי, כי הן חושפות לדעתי קצת חוסר הבנה של העולם שלנו. ואני לא מדברת על שאלות שילדים שואלים, אלא דווקא אנשים בוגרים ואפילו מבוגרים. אז במקום להמשיך להתמרמר על חוסר הידע של הציבור, החלטתי במקום זה לעשות את מה שאני יכולה כדי להנגיש את המידע הזה באמצעים שיש לי. וזאת בעצם המטרה של סדרת הסרטונים שאני יוצרת. אני לא מתיימרת להיות איזה מוקד ידע מקצועי ואין לי השכלה אקדמית בנושא, אבל עדיין יש הרבה ידע שרכשתי כמדריכה במצפה, שאני חושבת שצריך להיות חלק מהידע הכללי. הסדרה הולכת להתמקד באסטרונומיה שימושית, ולעסוק בדברים שבאמת אפשר לראות. בכל פרק נדבר על נושא מסוים, ובתקווה נענה על שאלות כמו למה רבע מהזמן רוב האנשים לא יראו את הירח, איך מוצאים את כוכבי הלכת בשמיים, מה הקטע של כוכב הצפון, איך אפשר לראות חלליות, ועוד כל מיני שאלות מעניינות שכדאי להתעכב עליהן. אז אם זה מעניין אתכם ואתם רוצים לעזור לי, תוכלו לעשות שני דברים שאני אף פעם לא מבקשת לעשות. אחד, להירשם לערוץ כדי לראות כשיעלו הפרקים של הסדרה, ושתיים, לשתף את הסרטונים כשהם יוצאים, כדי שהידע הזה יגיע גם לעוד אנשים. תודה מראש, ונתראה ביום שישי בפרק הראשון בסדרה.